אז תתהר לי את הלב, אני לא מכיר רופא אחר. לא, רגע. אני לא באתי לברבר, אני לא עוד משורר, רק רוצה שתתהר. אז תתהר לי את הלב. ספיישל 207 חברים. רגע, קודם לחיים, חבר'ה, לחיים. טוב, רגע, אני אעשה איזה פתיחה קטנתו. תעשה. חבר'ה, אנחנו פה עם עורך מיוחד, איתי דרם. האבא שלנו. אבא של השלישייה. אתם שואלים את עצמכם למה קוראים לפרק 207. זו שאלה טובה. נתחיל ככה, חבר'ה, יאללה, התחלנו. רגע, בוא ניתן לדרם לספר, הוא האורח שלנו, תן לדרם לספר. למה 207? למה 207 נקרא 207? טוב, אז הכל בעצם התחיל שטסנו למאליה כל החבר'ה, והיינו צריכים להתחלק לחדרים. סיפור מעניין. באמת, זה סיפור מצחיק. ולילה ראשון עשינו באיזה עיירה נידחת בגלל לימור, עזבו לו... למד, שלא תורגם את הפודקאסט. שלא תשלח לנו הודעות. אז ישנו באיזה עיירה נידחת, לילה אחרי זה החלטנו אנחנו ישנים במאליה ימות העולם, בתוך איפה שכל האקשן, והתפצלנו פשוט החבר'ה. אחד הלך לחיפושים. לחפש מלון שהיא הייתה אמורה לסגור לנו. אחד הלך לחפש חנות דגים. אחד הלך לים, אחד הלך לאכול ארוחת בוקר. ומה אנחנו החלטנו? לשתות קפה. לשבת, לשתות, לעשן. אנחנו אמרנו זין, לא זזים. כולם הלכו לחיפושים, אנחנו אמרנו... יושבים. אנחנו חיפשנו. חיפשנו 5 דקות. במסעדה. אמרנו חייבים להירגע, בכל זאת יום ראשון במאליה, לא נעשה פה טרטורים עכשיו. חד משמעית. זהו. התיישבנו באיזה בית קפה פשוט. ובסוף מצאנו את עצמנו ישנים במלון. מאליה מרי. ואיזה מספר החדר? 207. היידה חברים. ככה כל יום ישנו, היינו צריכים לקום בבוקר, לעשות כל צ'קים יום. מוקדם. וואי. פה, שם וזה. בסוף 207 נהיה משפחה. יאללה. משפחה אמיתית. חבר'ה, אז עכשיו שאנחנו יודעים את התמצית של הסיפור, בוא דרם תציג את עצמך. קצת. תן נגיעה. נגיעה על עצמי. טוב, אז קוראים לי איתי דרם. בן 18, מזכיר את בתיה. סיימתי י"ב. הופה. מה אתה חושב על זה שסיימת י"ב? וואלה, מבסוט, מתרגש לקראת השנה הבאה עלינו לטובה. הופה. וזהו, כולי ציפייה. פחות עצוב. וואלה, אין בה, צריך להתחיל משהו חדש בחיים. בדוק. בכל התחלה יש? יהיה עוד, יש... עכשיו, בסוף אנחנו נתחיל מלא דברים חדשים בחיים, לא צריך להתבייס, ממשיכים, יאללה, בקטנה. נכון, זה מפחיד, אבל זה מפחיד לסיים משהו שאתה כל כך רגיל אליו, ואז... בסדר, ככה מתפתחים, ככה אתה בונה את עצמך. חד משמעית, מסכים עם כל מילה ומילה. טוב, דרם. כן. לא סתם אתה מכונה אבא. לא סתם הוא מכונה אבא, הוא מתנהג גם כמו אבא במאליה, לא הרבה יודעים. להם למה? לדרם, דבר ראשון יש יכולות, הוא דואג לבן אדם, הוא דואג לבן אדם, אבל זו שהוא דואג לבן אדם, הוא גם חרא בן אדם. אנחנו היינו מסתובבים במאליה, אני ושתיים אנשים שפויים שאוהבים סיבות. נורמלים. הולכים לישון, הכי מוקדם במאליה. 4. הכי מוקדם 4. ביום האחד לפני האחרון, כי היינו שפוכים כאילו, שפוכים. 3:45 אולי. דרם. אהב לעשן נרגילות עם החתולים של הבוקר. בא, מסתובב עם ברדה. ב-7 בבוקר, אין כלום. אף אחד ברחוב. אולי חתול. אולי. ואז הוא בא. דופק תמונה, דופק תמונה, מעלה לסטורי. וואלה יופי. מה הקשר אבא? מה הקשר אבא? אתה עושה סטאבלט על הילדים שלך? לא, האבא היה כי הוא פשוט גם מתנהג כמו אבא. אין בן אדם שמתנהג כמו אבא יותר מדרם. נכון, אי אפשר להסביר. דואג בקבלה הראשון שנכנס, דבר עם ההיא וזה, מסביר לה, מרגיש בעל הבית. איך זה היה שנכנסת? אנחנו... הלו! טוב, לפני שנקפוץ לסיפור המלא של מאליה, אנחנו עכשיו עושים שאלות דקה לדרם. יש לך דקה. השאלון הידוע שלנו, שאלון שהעתקנו. השתדרג. הפעם טיפה יותר כללי, פחות אישי, ואנחנו בוא נפתח את זה. פתח לי, אבל מקודם לא הראית לי את השאלות. הראית לי משהו אחר. של ה-60 שניות? כן. מה הקפה שלך? תביא לי, באי לשאול אותה. אני מפורסם בקפה שלי. וואלה, הוא מפורסם בקפה שלו. זה על זה? אתה על זה? כן. דרם, אתה מוכן? שאלות כלליות, זה לא אישי עליך, הפעם לא רוצים להיכנס לפינות, כי קיבלנו כבר מספר תביעות על הפודקאסטים שלנו, אז הפעם אנחנו שואפים לא לקבל תביעה אחת. בין לבין, דקה על דרם. 60 שניות עם איתי דרם. מוכן? אין לי את זה. שטיימר, אתה על הזמן. איך אני על זמן? תהיה על זמן. אני סופר בראש. 3, 4,
וקפה או תה? קפה. שיר שאתה מתבייש לאהוב. שיר שאני מתבייש לאהוב? כן. וואו, אין לי. אין לך? אני אוהב את כל השיר. לילה או בוקר? תלוי בתקופה. מי היית רוצה שיגלם אותך בסרט? בסרט על חייך, כאילו. אביב אלוש. מה הדבר הראשון שאתה עושה כשאתה קם בבוקר? וואלה, לצערי פותח טלפון. וואלה. מילה שאתה משתמש בה יותר מדי. עניין. נכון. אוכל שאתה לא סובל שכולם אוהבים. פיתות. סתם. אם לא היית עושה מה שאתה עושה, מה היית עושה? זהו, נגמר הדקה. לא, בסדר, תן לו לסיים. תסיים. מה הוא עושה כבר? מה אני עושה? כן, מה הוא עושה? עכשיו. מה הוא עושה? עובד בפנדה. שקט, סדרה שראית ברצף בלי בושה. סדרה שראיתי. וואי, אם הוא היה שואל את השאלה הזאת, הייתי מעדיף לקבור את עצמי מאשר לספר. סדרה שראיתי בלי בושה? תספר. עכשיו, איך קוראים לסדרה הזאת של יהודה לוי? בראש, ראש, משהו כזה. הראש. ראיתי אותה, אחי, ראיתי מלא פרקים. סדרה טובה. משפט שאתה שומע יותר מדי. משפט שאני שומע יותר מדי. נודר. מה הדיבור? מה הדיבור? אמת. מה אומר? שאלה אחרונה, איך היית מסכם את עצמך ב3 מילים? יאללה, תן תשובה. מה זה שאלות של הגיבוש? סטלבטן, לא, תענה אבל את האמת, לא כמו שהייתנו למגבש. אני יכול לסכם אותך ב3 מילים. אני גם יכול לסכם אותך ב3 מילים. סטלבטן, קליבר. קליבר של החיים. אבא. בול. סטלבטן, קליבר ואבא. הפניתי את השאלה אליכם. כן, הוא מוכן להביא ילדים, דרה, הוא מוכן להביא ילדים. טוב, חבר'ה, נתחיל? יאללה. נתחיל, בואו ניתן לדענו לבחור. מליה, רגע, חבר'ה, יש לנו פה עוד 2 משחקים שנשחק בהמשך, ועכשיו נקפוץ לנושאים. כן. בואו תבחר. בואו... או כושר קרבי, או הסיפור שלנו במליה. נספר קצת. או כושר קרבי או הסיפור שלנו. בוא נתחיל במליה. בוא נדבר קצת, נפתח את הפודקאסט. יאללה, באווירה של צחוק ושעה. כושר קרבי, מה זה כושר קרבי? דרה. יאללה. תשמע, אתה זוכר את היום הראשון שהגענו? בוודאי. עכשיו אני אסביר לך. הגיע בערב. כן. היה לי כרטיס איתם בכניסה. משום מה, לימור החליטה, למד. החליטה. לימור, איך הוא מציר. החליטה שהכרטיס בוטל ולא על הטיסה שלהם. אמרתי, טוב, מה אני אעשה? נטוס או לא נטוס? יאללה. טסתי, מתי טסתם אתם? באיזה שעה? אנחנו טסנו בבוקר, מה? הם טסו בבוקר ואני טסתי כזה ב-4. כן, בוקר מוקדם. טסתי בין 2 ל-4, אני טס, עולה על הטיסה, סבבה, לבד, בכיף שלי אוזניות. פתאום, קונקשן. נוחת לא ביוון. לא זוכר איפה נחתי. עשת קונקשן? לא, זה קונקשן יענו בלי ירידה. כאילו... הוא עוצר תדלק. לא, מה יש לעשות תדלק? לא, חלק האנשים... למעליה, אין יותר קרוב מזה. חלק מהאנשים ירדו מהמטוס כאילו. קונקשן חלקי קוראים. מה, זה אוטובוס? תגיד. זה היה. כן, תחנות. לא רק שטסתי לבד, גם עצרתי. הייתי איזה 1:20 על המטוס ברצפה. עלינו לאוויר. מתי ראיתי אתכם בסדרה? באיזה שעה? וואו, נראה לי ראית אותנו כבר שבאנו להיכנס למסיבה. לא, אל תגזים. שישבת עם הנציגות. שם. נכון, שישב עם הנציגות. פגשת אותו עם נון. לא, נון. אני מגיע למלון, כמו שדיברנו בהתחלה, המלון מחוץ למליה, הנידח. הוא מגיע על טרקטורון עם בחורה. עם בחורה. עם הנציגה, היית חייבנה בכסף. עכשיו מונית מהמלון למליה, 80 שקל. אמרתי, וואלה, או שהוא בא איתי, או שהוא נוסע, מקסימום ייכנס איתי חצי במונית. לא זה ולא זה, לא ראיתי אותו. מה, משהו להיכנס, יש לו רכב. טרקטורון, בכיף שלך, ואני כמו איזה זין במונית. מה אתה רוצה? מה, ניקח 3 טרקטורון, אי אפשר. לא, הוא צודק. הוא אומר לי, אי אפשר 3 טרקטורון. מה, בדיוק אי אפשר 3 טרקטורון, זה לא בטיחותי. יאללה, ואז התחיל המליה, ותספרו, יאללה, עברנו את הקטע הראשון, עזבו מלון וזה. ספרו מה היה במליה. היה את הקטע שבו באמת התחלקנו לקבוצות וזה למה אנחנו נקראים 207. אחרי הסיפור הראשון. והבעיה הייתה שסגרנו את המלון זמני,
כי רצינו בסוף להיות כולנו. סגרנו אותו ליום אחד. כל יום ליום אחד. כל פעם ליום אחד. כל פעם ליום אחד, אז זה אומר שאנחנו כל יום צריכים להיות בערך ב-11 וצ'ק-אין. וצ'ק אאוט. 10. צ'ק אאוט. מי הבן זונה ששם שעון מעורר כל פעם? אני. וואי, אני לא אשכח שמעת את הציצוע הזה, הייתי רוצה לקפוץ מהחלון. כל בוקר הערתי אותם. אם אני לא מעיר אותם, לא קמים. וכל בוקר אנחנו עם המזוודות בלובי. כל בוקר. כל מליה. ומה הקטע? מליה סוגרת את הערב, 5 בבוקר, קמים 3? 4? אנחנו כל בוקר הם סוגרים ב4, אני סוגר בזה 5. קמים ב10. עם צ'ק אאוט. לא, אבל הכי ענק היה שאחרי שסגרנו ליום הראשון, השארנו את כל החרא שלנו שם, כל הסדינים קרועים, הכל מאפן, חדר מגעיל, יוצאים לחפש מלון אחר. לא מוצאים. חוזרים לאותו מלון, ואז היא שואלת אותם, אתם רוצים את החדר שלכם? ואומרים, כן, שירותים סתומים מחרא. כל הסדינים הפוכים, אחי, הכל חרא. אין שירותים ששרדו את החרא שלי, לא היה שירותים. אין. אנחנו באנו למלון. אתה יודע שסתמתי גם את החרא בחדר של דולה ואלה. סיפור מצחיק. אנחנו באנו, חזרנו למלון שלנו, זה שחזרנו אליו, מבסוטים, נקבל חדר חדש פחות, תקסנו את המערכת, היא באה אומרת לנו, את החדר שלכם. חשכו עיניו. הכל מגעיל. השירותים סתומים. שרת שם מזביע. מה אתם חושבים על המסיבות במליה? על התכלס. התכלס מסיבות? על התכלס, אבא. אני חושב שמליה עצמה, חבר'ה, מי שהולך לראות את זה, והולך לטוס לשם או לחשוב על לטוס לשם. לא חייב. וואלה. לא, יד. החוויה עם החברים. כיפית. זה העיקר. הסדרה לא משהו. יש לכם הרבה יותר מקומות שווים הרבה יותר. יורד. לא יודע אם יורד, אנחנו נגלה. דיבור שכן. לא, דיבור זה כן. אבל נאפה, כאילו לא רואה את זה. הייתי גם בקיץ. לא להישבר לסטיגמות, חבר'ה. לא רואה את זה. מה לסדרה מאפנה, חתול בשק. כל מי שהיה שם אומר את זה חוץ מחבר'ה כאילו. שבורים. שבורות. אז היה כיף אבל. היה כיף כל רגע. אתם נמצאים כמות של חבר'ה שם בחול. שאתה לא יכול לא ליהנות. בדיוק. וזה למה גם צוות של יורד. למרות שאבא דפק לנו ברז רציני. אנחנו לא נגלה. סכין בגב. זה תגלו בספיישל יורד. ספיישל יורד. אם אנחנו כבר מדברים על שקמנו בבקרים, היה בוקר אחד שלא עשינו צ'קאוט. אבל... מה היה באותו בוקר? נסיעה לפארק מים. וואי, זה הזוי. בוקר יחידי בלי צ'קאוט, 9 בבוקר אנחנו שם. לא, אנחנו לא ישנו טוב, חבר'ה, אין ספק. יורט, אנחנו הולכים לשבור את המיטות. לא, יורט אני לא קם. יורט אני ישן עד המסיבה. כן. סיבה. הולך לישון שנגמר המסיבה. והפעם לא סוגרים. אם עכשיו יש פה חבר'ה בכיתה י"א שטסים פעם ראשונה. לא הייתי סוגר. תן להם כמה טיפים. יש הרבה חבר'ה מי"א במזכרת בתיה שטסים למעליה. לא לסגור דרך למד בחיים. בחיים היא תיסח אתכם להודו. חבילת מסיבות. חייב בלי מסיבות צהריים. בלי מסיבות צהריים. לחשוב, לדבר עם חבר'ה שטסים גם, לראות מה הם סוגרים, למה לא חייב הכל. בכלל לא. לא חייב סיבות צהריים. לא. וזהו, וחבר'ה תתפרעו, תבזבזו. אני שאני טס למקומות כאלה, אני הכי בזבזן שיש. כן, איך היה? זה הגישה. ב-12... הוא ב-12 כבר לא מסוגל לבזבז כסף. מ-12 בלילה... רק הלוואות. מ-12 בלילה ניתאי, תשלם. מחזיר, כן. לא יודע, הוא היה חייב בסוף הטיול איזה 200 יורו, משהו עשוי, אני זוכר את זה. הוא החזיר לנו בבית הזה. לא, הוא החזיר לנו. איזה 500 שקל. כן, הוא החזיר. למה יש את המחסום של 400 שקל? כשאתה מתחת לגיל 18, רק 400 אתה יכול להוציא ביום. כל יום מוציא ב-12, עכשיו יורד זהו, אתה משוחרר. מתפרע, שעתיים ראשונות של הערב, גומר 400 שקל, צריך הלוואות. רגע, יורד אתה מסודר? בלי עין הרע. לא, מבחינת שאתה ב-12 בלילה, זהו. זהו, סידרתי את ה... צריך קצת לדבר על הכובע, אתה יודע, להסביר. טוב, אז חבר'ה, לא יודע אם אתם שמים לב, אבל כל פודקאסט אני עם כובע אחר. היום אני עם כובע מיוחד. הכובע הזה דרה מביא לי, דרה מביא לי. עקץ קצת, לא נדבר על זה. עקץ אותי, אבל דרה עובד בפנדה פיתה. דרה, מה זה פנדה פיתה? חבר'ה, פנדה פיתה בשוק, או פיתה פנדה, איך שתקראו לזה. אתם יודעים, אווירה טובה, אוכל טוב, אוכל טעים, אוכל כיף. אנחנו עושים בעצם אירועים, אני עובד בפלגת האירועים, צוות האירועים. פלגת האירועים! צוות. סליחה, שייטת. כן, סיירת מטכ"ל, פנדה. צוות אירועים, חבר'ה. סיירת פנדה. יש מ"פ.
יש מ"פ. זי. יש מ"פ. אז זהו, אז ממותג, מי שמכיר מכיר, מי שלא מכיר עכשיו מכיר. אחד הכובעים, חבר'ה. אולי הכובע הכי חזק שלי. ויש לי הרבה. נכון. אמת. יאללה. יאללה, נושא הבא. רגע, אני רוצה להתעכב עוד טיפה על מליה. דרם, סגור לנו את העניין על מה באמת עושים במליה. אתה בא למליה, מה אתה עושה? כאילו מה באמת, מי שרוצה לסגור מליה, נגיד, הוא עכשיו עולה לי"א, והוא מתכנן על לטוס למליה אחרי י"א, הוא לא יודע באמת מה עושים שם, אבל הוא יודע, היה לנו כיף שם, הרבה טסים. כן. חבר'ה, בגדול, כל מה שעושים שם, זה בלילה לצאת לסדרה של מסיבות. הסדרה המסריחה הזאת. לפגוש המון בריטים, המון תיירים, רובם בריטים. גו גו. יש המון אטרקציות למיניהם. אם זה ליוות שיכורים לשער, אם זה... עזבו. חזק יותר. כן. וזהו, זה בעיקרון. רגע, מה, זה לא עובר צנזורה? לא צריך צנזורה. לא צריך. צריך צנזורה? אין, הם אמרו שלא בתגובות. טוב, לא עובר צנזורה. חבר'ה, כאן יהיה רשום אם זה עבר או לא עבר. זה לכם בעיות. זה לכם מאוד בעריכה. אז זהו, זה בגדול מה שעושים. עוברים ממסיבה למסיבה למסיבה למסיבה. ואין שם הרבה מסיבות, אז בגלל זה מעפן שם. וגם לא מכניסים אותנו הישראלים לכל המסיבות. נכון. לא, רק למועדון אחד לא מכניסים. אבל זה המועדון הכי חזק בעיר. הכי חזק בעיר. המועדון הכי חזק בעיר לא נכנסנו כי אנחנו ישראלים. אתם זוכרים שפגשנו אותו, הוא היה, יש בן אדם שכל פעם לא מכניס ישראלים. כן, לא, ופעם אחת יצאנו לאיזה בר, אנחנו רואים אותו שם בכניסה. פתאום חייך אלינו. כן, פתאום הוא רוצה שניכנס. איזה בן סונה הוא היה. קיצר, אז חבר'ה, אני אסכם לכם את מליה. כיף עם החברים, טיפה מסיבות, טיפה שותים. חוץ מזה, ופארק מים ושייט עם החברים, לא היה איזה משהו מיוחד. המסיבת סימפינה הזאת הייתה כיפית. כן, המסיבת סירה גם הייתה. הייתה מסיבת, אני לא שתיתי במסיבה הזאת. הוא פחד לטבוע, נראה לי, או משהו. פחדתי לטבוע, חבר'ה. אל תשפט. אתה על סירה, אחי. מה הקשר? קפצנו למים. ואז בוא נרודף אחריי, מנסה להטביע אותי גם. פחדתי. זהו, זה מליה. אבל העיקר זה זמן איכות עם החבר'ה. לא, זה חוויה שעד היום מדברים אליה, מה? עברה שנה ואנחנו מדברים עליה. זה צחוקים, זה לכל החיים, הצחוקים שעשינו שם. כן, כן, עשו שם... עשינו שם טורניר מכות. וחלק מצונזר. דרם, איך היה לך בטורניר מכות ב-207? בחרתי עליכם. אין לי לב לדברים האלה. לא, הוא צודק, הוא ילד טוב. באמת, יש סרטונים, אבל לא נעלה אותם פה, עזבו. הם פה... לא נעים לי. לא נעים. אני וניטי באחד על אחד, אבל לא ניכנס לזה. אם הוא לא עוצר אותי, גם נודע, אני זוכר שהוא אמר, אם הוא לא עוצר אותי, כשאתה עצרת אותנו באמצע, הוא גם אמר, אם הוא לא עוצר אותי, אני נכנע עוד 2 שניות. כן, נכון. הוא אמר את זה. תכלס אנחנו בתיקו, אבל לא משנה. איך תיקו? אני ניצחתי אחד, אתה אחד עשית תיקו. אין לי לב לדברים האלה. מוביל. אוקיי, הוא הפסיד פעמיים. אוקיי. אין לי לב לדברים האלה, אני לא יכול להגיד. לא, מה, יש לך לב, זה מראה שיש לך לב. תגיד, אתה צריך להתבייש? לא, זה אני לא מתבייש, אין לי לב לדברים טוב. האלה, אבל יש לי לב. אין לי לב לדברים. מה אתה רוצה, משחק או נושא? בוא נשים משחק. נעשה משחק אחד? כן. איזה משחק אתה רוצה? בוא נעשה לו כולו פוק. כולו פוק או אמת או שקר? מה אתה מעדיף? כולו פוק, אחי, אני מעדיף בסוף. יאללה, יאללה. תן לו אמת או שקר. אנחנו ניתן לך 3 סיטואציות. אתה רוצה לעשות לו? תביא. פתח לו, אני אעשה כולו פוק. אנחנו נותנים לך 3 סיטואציות. אתה בסוף תגיד לי איזה סיטואציה אמיתית, אוקיי? איזה סיטואציה לא אמיתית. איזה סיטואציה לא אמיתית. אני אתן לך 3 סיטואציות, 2 סיטואציות אמיתיות, 1 לא אבל אמיתית. אחרי שאתה אומר לו כל סיטואציה, מדברים על סיטואציה טיפה, כדי אוקיי. שהוא יבין טיפה יותר. תשמע, הכל לקחנו מה-chat GPT, הכל מאומת. זה סיטואציה שאני מכיר? לא, זה זה סיטואציה מהעולם. זה סיטואציות, חבר'ה, סיטואציה שקרתה בעולם. סיטואציה מוגזמת. הנה, הסיטואציה הראשונה קרתה בלאס וגאס. יאללה, דבר. סבבה. הבנת? אוקיי. אוקיי. במהלך טקס חתונה בלאס וגאס, אדם שרירי פרץ למקום וצעק, הנישואין זה חרטא, לפני שקרא את חולצתו והחל לדחוף את הצוות האירוע, והידרדר לקרב פיזי בסגנון WWE, כולל מעורבות של הזוג עצמו, של הזוג המתחתן, קפץ עליו. הסיפור הפך לוויראלי והפך לנושא לשיחה בכל רחבי הרשת. אדם אנונימי עוד פעם? אדם, בן אדם, דמיין, אתה מתחתן עם חברה שלך, אבל, סתם? אנונימי, סתם. אוקיי. אתה וחברה שלך מתחתנים, פתאום נכנס בן אדם, קורע את החולצה ומתחיל לצעוק, זה חרטא נישואים, זה חרטא, והגעתי למצב שאתה וחברה שלך מתאבקים איתו, קופצים עליו מכות. מעניין, תמשיך. מעניין. אוקיי, זה סיפור ראשון. זה סיפור ראשון. כן, אני עכשיו, הגלגלים עובדים. אוקיי.
בעיר קטנה בארצות הברית נערך בחירות לראשות העיר. והכלב מייקי, אוקיי, נבחר לתפקיד. הוא לא יכול היה לנהל את העיר בעצמו, אך הצליח למשוך את תשומת לב רבה ולתרום למודעות לקמפיינים חברתיים. מייקי הכלב הוא ראש העיר באיזה עיירה בארצות הברית. אוקיי? אוקיי. ועכשיו סיפור אחרון, סיפור מארץ הקודש. תושב ירוחם, בן 42, קיבל השבוע חבילה שהוא לא הזמין, ובתוכה פאזל של 500 חלקים עם תמונה של גבר מחייך. שלא נראה כמו אף אחד שהוא מכיר. התמונה לא כללה שם, לא הייתה חשבונית, רק פתק קטן שעליו היה כתוב באנגלית, Complete me, I am almost real. תשמע, יש בו 3 סיטואציות, אז... חולה נפש. הסיטואציות האלה זה כל הסיטואציה יותר בצבע מהשנייה. אחת לא נכונה. אחת לא אמיתית. כל השאר אמיתיות. תחשוב, יש... האחרונה לא אמיתית, ששתיים הראשונות אמיתית. אתה נועל את זה? נועל את זה. אתה בטוח, כאילו... רגע, לפני זה בוא נדבר על זה. האחרונה לא אמיתית? אתה נשמע לך הגיוני שהכלב מייקי נבחר לראשות עיר, אבל לא נשמע לך... שמע, יש מקומות, אחי, בעולם שקוראים שם דברים משוגעים לגמרי. וזה שמישהו נכנס והזוג התחיל להתאבק איתו מכות, זה סבבה? גם הגיוני, אחי, יש חבר'ה הם לא על קו השפיות, אין מה לעשות. דפוק זה, אה? אבל הוא צודק. היידה! אבל הוא צודק! כן, אתה צודק. באמת? כן. וואלה, אני כאילו הייתי חושב על הפאזל שזה אמיתי דווקא. הפאזל זה... הפאזל נשמע הכי נורמלי. זה טיפשי מדי כדי שזה יהיה אמיתי. לא נכון, זה קרה בדוק. WWE נשמע אמיתי. כאילו, נשמע סיטואציה הגיונית. בן אדם שהוא נגד. בן אדם בטריפ. הכלב מייקי נשמע הזוי. אני אגיד לך למה אמרתי את הסיטואציות הראשונות, השניים הראשונות. שזה היה נשמע כל כך הזוי להנפיץ אותם, אתה מבין? כל כך הזוי. אבל זה הצ'אט, אחי. עדיין, אחי. אחי ש... אדם יותר חכם. אתה חד, בוא אתה חד. טוב, חבר'ה, עכשיו... וואלה, מצחיק, דמיין אתה עכשיו מתחתן, זה הזיה. ומישהו נכנס לך דווקא זה לא כזה לחתונה. הזיה, כאילו זה הגיוני. שהזוג רב את המכות. שהכלה נכנסה לה. הכלה נכנסת, דמיין. אין מאבטחים. אין כלום. טוב, ועכשיו ניכנס לנושא מעניין מאוד מאוד מאוד. שהרבה פה ירצו לשמוע, במיוחד כי הוא בן אדם מעניין רק הנושא הזה. נכון, וכולנו עוסקים בנושא הזה כבר 2 נכון. דרך אגב... ויש עוד דתי לזה. נכון. דרך אגב, אם כבר אנחנו מדברים, הנושא זה כאילו עולם הכושר קרבי. ואם כבר מדברים על הנושא הזה, איך בעצם אני נכנסתי לעולם הזה וגם דרם, אחרי 7 באוקטובר, אני לא זוכר איך זה בדיוק התחיל. אכלו טרנד לראש, חבר'ה. לא זוכר איך בדיוק זה התחיל, אבל דרם דיבר איתי ועושה לי כזה, בוא נלך לאימון באקספרט. מדברים וזה, פה ושם, אני אם לא הוא... אני כבר הייתי באקספרט. אז אני נכנסתי לאקספרט בעיקר בגלל דרם. הוא עושה לי כזה, בוא וזה, נלך. אמרתי, יאללה, נלך עם דרם וזה. הרבה זמן רציתי ללכת לכושר קרבי וכאלה, אבל צריך, דווקא זה טוב שיש חבר שנותן לך את הדחיפה לתת את הצעד הראשון. וזהו, ומאז אנחנו כל הזמן שם. יאללה. דרם, תספר לנו קצת. דרם, יש לו סיפור מעניין, תספר לנו את הסיפור שלך. סיפור מערכתי. כן. טוב, יאללה, בוא נתחיל. נתחיל מההתחלה, אבל... כן, כמו ששטיינברג אמר, a.k.a. אריאל. a.k.a. א'. א'. בין לבין. לא, התכוונתי א', פסיק א'. אוקיי. אז באמת אחרי 7 לאוקטובר, החלטנו שאנחנו הולכים ביחד, לא היינו הולכים כל אחד לבד, אז החלטנו ששנינו נלך יחד, אימון ניסיון. גם כל השכבה כזה חפרה לנו, יאללה, דרם. אנחנו צהובים במזכרת בתיה. כן. הגיע תורכם להצטרף, יאללה, מתי רואים אתכם באימון, פה שם. האימון הראשון היה עם פלג, אתה זוכר? כן, ואני ושטיינברג כל הזמן. באמת? איזה שחור. לא, האימון הראשון היה כזה. לא, היה איזה מסע מאפן כזה, היה ממש קל. אז אני ושטיינברג אומרים לכולם כזה כל הזמן, כן, אימון הבא, ולא מגיעים עד שהחלטנו שבאמת מגיעים. הלאה באנו, אימון אני חושב היה חורף כזה, היה קר. כן, אבל אימון קל. ביגוד חם, שטיינברג. כן, היה ביגוד חם. יצאנו לאיזה מסע, תקופה של הרבה אזעקות. יצאנו למסע, שקים, וזה כולם סוחבים עלינו כאן, אנחנו עם שקים. כן. עם איזה שקית סנדוויץ'. מסע בלי המאמן. איפה הוא היה? הוא נשאר שם, אמר לנו כמה קילומטר, באיזה קצב, בלה בלה בלה. זה בן זונה. חזרנו, ואז אני זוכר שהוא נתן מלא הערות. כמו מה הייתם עושים אם הייתה אזעקה, לא סידרתם את זה כמו שצריך, סמכתי עליכם, ככה וככה וככה.
אני זוכר גם קושי פיזי שהוא עשה לנו את המסע, ואז הוא אמר לעשות סיבובים כזה בריצה מהירה סביב האמפי. אני זוכר שפעם ראשונה שאני פוגש דבר כזה עם קצת משקל עליי. בהלם. הייתי בהלם. נכון. אתה זוכר את זה? לא אשכח, נאסי במקרה אתה צופה בזה. ברור שהוא צופה בזה, מה זאת אומרת? מי לא צופה בזה? בהלם! סתום את הפה! אז במקרה ואתה צופה בזה כרגע. עכשיו ממש. עכשיו, ברגעי הצילום. אתה נאסי, אנחנו מדברים אליך. אנחנו עושים סיבוב באמפי עם האלוקות. אתה סחבת את האלוקה הרבה, אני זוכר, ואז אתה אומר לי, הייתי ממש מאחוריך, אמר לי, תחליף אותי. מה תחליף אותי? תכנס את הקלה האלוקה, אחי. עכשיו היינו כזה בלמעלה של האמפי, היינו רק צריכים לסיים את הסיבוב. טוב. אומר סבבה, מה, זה לא נראה כזה כבד. כן, זה לא נראה כזה כבד. זה לא נראה, אגב נראה להם שנוח, נראה שנוח להם. כן, קופץ לך על הזה. בא לשים, נופל 10. מה אתה נורמלי? בא אחרי 10 שניות, אני עושה לו ככה אחרי זה, עושה לי מה פתאום, ציין את הסיבוב. אני לא מסוגל ללכת עם זה. שקע, נהיה לי שקע. זה שוק. זה הלם, והוא עושה לי תמשיך, אתה לא עוצר באמצע, אתה לא עוצר. קיצור, חזרתי לבית ספר, מ10 שניות, יום אחרי זה חזרתי לבית ספר עם אדום. וזהו, ומאז האימון הזה והמשיך הלאה. הרבה אימונים קשים, שבמהלכם נחשפתי לכל העולם הזה עם שאר החבר'ה, הרבה דיבורים סביב זה, שעון, צד שמאל. צד ימין. אני שרתי את השעון אצל אבא שלי, אז הוא לא עליי. כן. אני עונה את השעון צד ימין, שתדעו רק. כן, חושייט, כן. שייט שלא יודע לשחות. יודע לשחות יופי דווקא. כן. בטח. אתה לא זוכר שחינו ביחד? כן, אני זוכר. דווקא עשינו תוצאה טובה. נו, תמשיך. יאללה. וזהו, ובאמת הגיעה עונת המיונים שלנו. ניגשתי לגדנ"ע בקיץ עם החבר'ה. רגע, כי זה מה שעושים. גדנ"ע, מי שלא יודע, אתה נרשם, יש בדיקות רפואיות, ואם אתה עובר אותם, אז אתה הולך לשבוע צלילה כזה. יש גם קצת לפני. יש גם מיונים כזה, הרבה מיונים, כי בשנים האחרונות זה נהיה באמת מסה גדולה של השייטת. נראה לי הם עושים שם א' ב' עם המיונים האלה. יש מצב, ייתכן. אז באמת יש לך מיונים, יש לך בדיקות רפואיות, אתה עובר כזה מסננת לקראת הגדנ"ע, ועושה את השבוע הזה, שבוע של צלילות, זה שבוע שרוצים לראות שאתה באמת יכול להגיע לגיבוש. לא, הרוב עוברים את זה, אבל זה לא באמת קשה. כאילו, מה בודקים שם? זה לא קשור לגיבוש, אין שם איזה משהו פיזי. בודקים שאתה לא טיפש, זה דבר ראשון. זה לא חמור. לא חמור בדיוק, יש, מסתבר, בלי לפגוע, שיש הרבה חבר'ה חמורים, שכאילו, אתה יודע, מדברים לו כמו שצריך, שעושים שטויות. א' נקודה ב'. א' נקודה ב' עשה שם את הפדיחות. יוהו! למדת לקח שלו. כן. וטוב שזה שלא יתבע אותנו, מה וטוב שזה עשית? קרה לו. כמה תביעות אנחנו מקבלים, אין לך מושג. כן, כי אתה סתומי. יש לנו עורך דין הכי טוב בארץ, יובל בונה. יובל בונה, כל מי שרוצה להגיש תביעה ליובל בונה, שלא ישלח לנו הודעה בכלל. הסוכן שלנו, גיא כהן, פנו אליהם, אנחנו לא קשורים. כן. הלאה. תמשיך. אז באמת ניגשתי בקיץ, ניגשתי לבד מהאזור, מהבית, לשבוע שלי, היה מגניב לאללה, הכרתי הרבה חבר'ה, מצחיק, ואתה ממשיך בקיץ שלך, עושה חיים, ואז מקבל הודעה שאתה יוצא ניגש לגיבוש גדנ"ע, סבבה, מתאמן, שזה... תקופה קשה. זה גיבוש שייטת רגיל לגמרי, כמו מהם שערות, רק שאתה יכול לקבל שם רק שייטת, אין אופציה אחרת. זהו, אין אופציה אחרת. או שאתה עובר או שאתה לא עובר. זהו. בדיוק. אותו גיבוש, אותו הכל, אותו רמת קושי. רק אופציה אחת. כן. רק המשתתפים פשוט הם לא בגילאים שיכולים להיות לך בגיבוש תרחם שערות. כולם בגיל שלך, כולם עשו את אותו תהליך שאתה עשית כדי להגיע לגיבוש. כן. וזהו, ואז אתה מקבל את ההודעה לגיבוש, על החבר'ה שהם קיבלו את הגיבוש, שזה אני, חיימו, רזיאל, אנר. אברי. אברי, אבל הוא קיבל בהתראה מאוחרת, ואני תכף אדבר עליו גם. אז בעצם זה היה החבר'ה, שתפסנו את עצמנו בידיים, תאמנו כל יום, כאילו במשך חודשיים, כמו חיות, ברמה שרק על זה חושבים, רק על זה מדברים, הולכים לישון את זה, חיים את זה, כל החודשיים. דרם היה רק בבית. לא, הוא עשה יפה, זה היה חודשיים שהם כל אחד זה היו מתאים יפות. משהו אחר, אבל דרם לקח את זה לצד הזה.
נכנס לשגרה כזאת ככה. לא, זו שגרה טובה, לקראת גיבוש, חודשיים לפני גיבוש, חייב את השגרה הזאת שהוא... לא לכולם זה מתאים. לא חייב, תכף נדבר על זה אחרי שנסיים בסיפור על מה כל אדם לפי דעתי צריך. אבל כאילו זה משתנה לאדם לאדם. תמשיך. נפלתם זמן? מה אתם שכונה? לא, יש זמן. פשוט לא רואה. הכל טוב, מה, פודקאסט, נעשה גם שעתיים, דבר, הכל טוב. דבר. בין לבין! יאללה, תמשיך, יש לך סיפור מעניין, תן אותו. זהו, אז באמת התאמנו, ואז אני זוכר שאני יוצא לאיזה ריצה עם הברי, ואז חוזרים, כאילו מדברים כל הריצה על זה שבאסה שהוא גם לא קיבל, שכאילו כותב פדיחה ופה ושם, חוזרים לאוטו, מקבל הודעה שהוא גם קיבל את הגיבוש כמו שצריך. באיחור, ברמה של כמה? 3 שבועות לפני? שבועיים? איזה שבועיים לפני, זה היה מטורף, שבועיים לפני הגיבוש כאילו. כאילו, הוא עדיין המשיך להיות בקושי כולנו מתאמנים, כן. לא, אבל הוא עשה קצת שכונה. כן. כאילו, מה זה שכונה? הוא התאמן טוב, פשוט לא כמו בן אדם לפני גיבוש, כאילו, היה לו גיבוש. בדיוק. ואז כאילו, הוא נכנס כאילו לחבורה שהתאמנה ביחד ברזל לקראת הגיבוש, בא, נתן בראש, באמת, היינו חיות ביחד באימונים, אני זוכר, אימונים מפחידים כל יום, איזה 2-3 אימונים, מעמיסים, קוראים את עצמנו זהו, ואז ניגשנו לגיבוש. לא, סליחה, לפני שאנחנו ניגשנו, רזיאל שהתאמן איתנו גם, ניגש 1.5 שבוע לפנינו, שבועיים, לא זוכר? שבוע בול. שבוע, ניגש לגיבוש, בא, חוזר, טק, עבר. זה מטורף. וואלה, אחד החבר'ה שהתאמנת איתם לגיבוש, תקבל לשייטת. כן. עשה את הגיבוש שבוע, עכשיו לא שמעת ממנו, עשה משהו נכון, עבר. ואז אתה אומר, מה הוא עשה? יושבים איתו, בא מספר לנו את הסיפור. זוכר, תפסתי אותו, היה את השיחה עם, נראה לי, טל לנדאו. כן. אני לא זוכר מי היה שהוא חזר מהגיבוש, כולם, אני רואה איזה 400 איש סביבו, ככה, מה, בוא, שם, איזה מיליון שאלות. כאילו בהתחלה זה נראה הזוי, אבל כשאתה מסתכל על זה מלמעלה, בסוף מי שעובד קשה, והוא בן אדם לזה, זה קורה. לגמרי, אז 40 עושים איתו שיחה, יושבים כל החבר'ה שהתאמנו, כמו מטורפים. מה, תספר לנו, אחי, עברת גיבוש. ודרם עוד 3 ימים ניגש. דרם, אני, חיים והברי, תכף ניגשים, רוצים לדעת, לשמוע. באים, שומעים סיפורים, לחץ, כי אני אומר לו, מה, איך זה מרגיש? איך זה מרגיש? קבלת, אחי, איך זה מרגיש? אומר לי, וואו, מטורף, הכי מטורף. וגם אני זוכר באותה תקופה בדיוק פרסמו מבצע של השייטת בלב... נכון, זה היה כזה. בלב לבנון, בדיוק ביום שהוא התקבל, ואני כזה, יואו, אחי, איך זה מרגיש, אתה חלק מזה עכשיו? למרות שכאילו יש עוד תהליך ענק, אבל עדיין. לא, אבל זה צעד גדול, זה צעד גדול. כבודו מונח במקומו, זה מטורף. ואז הוא אומר, וואו, מטורף, אתה לא מת ההרגשה, ואני אומר, מת העולם, אני הולך להרגיש את ההרגשה הזאת. כן. זהו, ובאמת מגיעים עם האחרונים, מתרגשים מאוד. מקבל את כל השיחות שאני צריך לפני, מהחבר'ה, מהאנשים שהקרובים. זהו, יום ראשון באים לצאת לגיבוש, מקבלים הודעה. נכון. מקבלים הודעה יום לפני, נדחה הגיבוש ביום, לא יודעים למה. מה עשית כל היום? כל היום אוכלים. אוכלים סרטים. מה קורה פה, מה זה, מה פה, מה שם. הולכים לבריכה בלילה, נרגעים קצת, בסאונה, מה פה, מה שם. קיים יום שני לגיבוש. כאילו ביום שני נשים לגיבוש, עושים את הגיבוש. גיבוש לא היה פשוט. יחד עם הברי וחיים, שאני רואה אותם שם כל הזמן כזה מבטים וזה. מה הכי חשוב? זה כיף, זה מה כיף. הכי חשוב בגיבוש שייטת? אבל שייטת, לא מטכ"ל. הכי חשוב? הכי חשוב. תמיד לדחוף לקצה. תמיד לדחוף לקצה, לא משנה כמה קשה, להיראות טוב, להיראות חזק, להיראות יציב. לפי דעתי. כן. לא משנה כמה קשה, כמה רע, כמה חרא, תמיד להיראות איתן. חזק. זה מה שלפי דעתי עושה להם את זה. עושה להם את זה. עושה להם את זה. למגבשים. צריך לעשות את זה למגבשים. כן. גם בלוק. כן, בנראות, אחי, אתה רק חייב לראות שפיץ כל הזמן. כן. זה מה שחשוב. אוקיי, עשית את הגיבוש. אז עשיתי את הגיבוש, ואנחנו מסעות וזה, מסתכלים אחד על השני, רואים את הבר, רואה את חיים, הוא רואה בסדרי הגר, רואה אותם חיוכים, זה דוחף אותך קדימה, זה נותן לך. זהו, חוזרים הביתה. יום שישי. יום שישי, כל החבר'ה מבסוטים. זוכר, ישבנו אצל ג'ינג'י, זה איזשהו זיכרון לדבר הזה. ג'ינג'י לא הגעתי באותו ערב. הברי היה, נכון. היה לנו טורניר כדורסל במזכרת בתיה, ושלושתם חזרו גמורים. מה גמורים? דידו זוכר את למגרש. הברי, אחי, נרגילה ככה. כן, אני זוכר, אחרי זה המשכנו לנרדי. כן, היה. יואו, עשן, אחי. היה אפטר אצל נרדי. זהו, מקבלים הודעה
יום ראשון, לא, יום ראשון הולך לישון, כזה יום ראשון הולך לישון. קם בבוקר. אתה חושב שרמוס התקשר אליך באותו יום שהיית בלחץ? תשובות, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לקבל שיחה, מי שעובר לקבל שיחה, מי שלא עובר לקבל הודעה. אה, טוב. עכשיו אתה לא יודע אם נסתכל על הטלפון. כל היום, אמרי לא היה לך בית ספר בכלל, אתם זוכרים? כן, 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 כן. אני אמר, אמא שלי אומרת לי, לך בית ספר. לא, יעביר לך את הזמן, כאילו, ללכת לבית להעביר ספר. לי את הזמן, וזה, הולך לבית ספר, יושב בשרה ובטלפון ככה. כל הודעה, וואי, זה פחד זה. כל הודעה ככה, יואו, מה קורה פה שם? רק לא הודעה, כל רק לא הודעה. שיחה, רק להודעה? רק לא הודעה, מחכה לשיחה, וזה, חבר'ה מתקשרים אליי, רוצה להרוג אותם. הוא כותב להם, לא להתקשר, לא להתקשר, לא להתקשר. וואי, זה מלא מקפיץ את שיחות הלב, וזה, מקפיץ. וסתם חברים, עובדים עליי, וזה. מסתלבטים קצת. יושב אצל נרדי, פתאום אחד החבר'ה מתקשר מחסות. איזה בן זונה. יואו, זה בן זונה. הרגו אותי, עצבנו אותי. חוזר הביתה, אומר, טוב, לא מקבל שיחה, הולך לישון. בצהריים. הולך לישון בצהריים, אחי. בצהריים הולך לישון, המוקדמים זה. כן, עם הטלפון על רעש. הולך לישון, קם, סליחה, מיכאלו. סליחה, לא, הודעות. מי שלא עבר? לא, חבר שהיה איתי בחוליה, עבר. שרבי עבר. וואלה, אחי, וואלה, פחד אלוהים, כאילו, וואלה, הוא איתי בחוליה, עבר. ומי, הייתם אותו דבר? מה, הוא היה יותר טוב? אתה היית יותר טוב? או שהייתם... היינו כזה מקבילים, ממש מקבילים. היו דברים שהוא היה יותר טוב, היו דברים שאני הייתי יותר טוב, אבל הוא חיה, אחי, חיה. כן, הבנתי מה הברי הוא חיה. אני לא מכיר אותו אישית, אבל הברי מדבר עליו שהוא חיה של החיים. לא היה ספק שהוא יעבור, אחי, אני ידעתי שהוא יעבור. אוקיי. וטוב, יאללה. חיים, הוא כותב לי, תהיה רגוע עוד דקה זה אצלך. אמר יאללה. פתאום מספר, אחי, כמו... מספר, אחי, קבל מספר, עונה. שלום, מדבר, היחידה. ועברת. אני צורח, מבסוט, רץ לאמא, מביא לה חיבוק. כותב לחבר'ה, עברתי. מקבל הודעה מהברי, עברתי גם. כן, סוכן. טס אליו הביתה, אחי, שנינו מבסוטים, שנינו בשמיים. עשינו גם ערב אצל הברי. עשינו ערב באותו יום, שבאמת ערב קרחנה. כן, ואחרי זה חבר'ה, מי שלא יודע, יש לך עוד מיונים, זה לא נעצר שם בגיבוש. עוד מיון אחד. כן, יש לך, לא, יש לך בדיקות רפואיות, יש לך... טוב, זה לא מיון, זה כאילו... כאילו לא מיון, זה סינון. לא, גם בסיווג אפשר להוריד חבר'ה, וזה כן, תהליך, זה תהליך. יש חבר'ה שנפלים גם בבדיקות רפואיות, כאילו באסה, פתאום גלים להם איזה משהו. אז זה פסיכולוג, בדיקות רפואיות, סיווג. זה, ועשיתי פסיכולוג. פחות הסתדר, פחות עבד. כן, ואז הודיעו לי שאני לא ממשיך בשייטת במיון. בתהליך ליחידה. וסבבה, וזהו. היום הוא פה. סיפור על השייטת. באסה. לא נורא. כן, תקופה קצרה זה באמת מבאס. כזה תחושת החמצה, אבל לא נורא. לא נורא, קורה, דברים כאלו קורים. אבל לא ויתרת. צריך לדעת להתמודד עם דברים כאלה. תספר להם את ההמשך. ואחרי זה סיפור ארוך. כן, יש לו המשך. אחרי זה המשכתי והתאמנתי לגיבוש מטכ"ל. כשאתה עושה גיבוש שייטת גדנ"ע ועובר אותו, אז אתה לא חייב לעשות יום שערות כדי לקבל את הגיבוש מטכ"ל, אתה זכאי לו. אז באתי, התאמנתי ישר אחרי זה ממש חזק לגיבוש מטכ"ל, וגם אותו ניגשתי, עשיתי אותו. היית טוב? הלך לי נורא טוב, הרגשתי ממש טוב, אבל יש דברים שהם לא תלויים בך, ואתה הכל אתה עושה את הכי טוב שלך, אז בסדר. ולא עברתי אותו, קיבלתי תשבוע רעיונות. וכרגע אני באמת מחכה לרעיונות, אבל אני עושה שנת שירות שנה הבאה, אז זה אומר להניח שאני אעשה יום שערות, ובעזרת השם עוד גיבוש. ואתה עושה גיבוש, אתה תבקש גיבוש שייטת? כן, נעשה גיבוש שייטת, כי גיבוש מטכ"ל... זה קאדה. לא, הוא לא נראה לי לא יכול גם. לא, מה? לא, גיבוש מטכ"ל אני לא יכול לפי דעתי, כי כבר עשיתי אותו כביכול. מי שעושה גיבוש גדנ"ע, זה לא חושב שהוא עושה גיבוש. כן, הוא יכול לעשות כאילו עוד גיבוש שייטת מהם שערות. אוקיי, זה הבנתי. קצת מסובך, ולמי שזה נשמע פייר, סתמו את הפה, זה אחד אני יודע מה זה שני גיבושים. לא, גיבוש מטכ"ל זה... גיבוש מטכ"ל וגיבוש שייטת, כבודם מונח במקומם, זה גיבושים לא פשוטים בכלל, אין יותר קשה, יותר קל, שניהם חרא. שניהם חרא ושניהם קשים, אבל
אבל לא נורא, בסדר, ממשיכים. בוא ניתן לו משחק, בוא ניתן לו משחק, נרים את האווירה. בסופו של דבר לא משנה איפה תסיימו, איפה תשרתו. כולו קרבי. אתם תהיו לוחמים ותעשו תפקיד חשוב ומועיל. אתם נסיכים. הופה! טוב חבר'ה, לפינה שלנו. כולו פוק, בין רק לבין. שהפעם שינו קצת כולו פוק, כי זה כבר קשה להיות יצירתיים עד כדי כך ברמה כזאת, נכון. של להביא כל פעם סיטואציות שקרו. אז הפעם אנחנו סיטואציות שלא קרו בחבורה שלנו, אני מאמין שקרו... בעולם. יאללה, מגניב לאללה. אוקיי. אתה בוא מוכן? נשים משקף קצת, תהיה רציני. כולו פוק זה לא משהו שאתה יכול לזלזל. זה לא על זמן, הכל בסדר, אתה יכול לענות ליד, אתה יכול לחשוב. תראו את איזה חוצפה. יאללה. לא, בודק שהוא חתיך. לא, ביזיון. לא, בודק שרואים אותנו כמו שצריך. מנורה מעצבנת הזאת שם, אחי. רואים אותה? היא קצת, עושה את זה, קצת. זה לא נורא. בסדר, רואים אותי. שכונה. שיטות טוב ממני? זה חי בסרט. טוב חבר'ה, יאללה, תן לנו. שטיינברג, אתה רוצה גם לנו? אתם רוצים שכולם יענו? בוא נעשה כולם יענו. כולם עונים, יאללה. אני מקריא, אתה עונה, ואז אני עונה. סבבה. סבבה? ללבוש גרביים לא תואמות בכוונה. לא קול. קול. ידעתי שיגיד קול. לא זה לא קול. מגניב, מה? אתם יודעים מה? מה מעניין אותך? תלוי לאן... לא מפריע לי מישהו עושה את זה, פשוט לא. לא נראה לי מגניב בעין. לא, מגניב. תלוי לאן... לדעתי תלוי לאן אתה הולך. כן? איזה מתחכם, מה, אתה... באמא. תענה כול. לא, כי זה דברים שאני עושה לפעמים. אם אתה הולך עכשיו לדייט, אתה לא יכול ללכת עם גרביים לא תואמות, נכון? אנחנו בצילומים. נכון? נמשיך לבית כרגיל. לדייט אתה לא תלך עם גרביים לא תואמות. לחבר שלך אתה יכול ללכת עם גרביים לא תואמות. נקסט. לאכול פיצה עם אננס. קול. קול, אמא שלה הייתה אוהבת. לא קול בכלל. לא קול בכלל לדעתי. אני גם אוהב פיצה עם אננס, סבבה. לענוד משקפי שמש בתוך מבנה. קול. לא קול. קול אחושרמוטה. מרגיש לי קצת חי בסרט כזה. קול רצח. עשית איזה ואני אחד שאוהב משקפי שמש, כן? אני מסתובב עם משקפי שמש בחוץ. אנחנו בלילה עכשיו עם משקפי שמש. לא, אין בעיה לשים את המשקפי שמש ככה, אבל אם היית ככה... נראה מוזר, אחי. כן. אחי, זה לא כזה פוק, זה לא קול. לדעתי זה קול. למה? אתה יודע למה. למה זה קול? איפה זה? אבא שלי. מי? אבא שלי כל היום משקפי שמש. טוב, אז זה קול. לשלוח הודעה קולית במקום לכתוב. קול, אני עושה רק את זה. אבא שלי חי את זה. חי את זה. אני גם, זה חי קול. את זה, חי. שולח הודעה לביבי בקולית. מה גורם בזה? ללכת לישון ב8 בערב. קול. הכי קול בעולם. קול. חבר'ה, אז בואו אני אסדר לכם את זה. הכי פוק בארץ, מי שהולך לישון ב8, זה פשוט... לא, אתה השאלה אם הוא עושה, הולך לישון אחי? ב8 כל יום מטורף ולא יוצא אחי, עם חברים ולא כלום. גם פעם בשנה. או ש- מה אתה הולך לישון? למה? לא, זה סבבה. זה לא מראה על מגניב. שגרה טובה, אחי, אני אוהב. מה 8? איזה... אתה רוצה לישון, אחי, אתה קם מוקדם. לא, אני אוהב, אני מה אוהב. פתאום? חבר'ה, אם אתם רוצים לישון מוקדם זה 10, לא 8. אהבתי, זה מראה שאכפת לך. לקעקע את השם של הבן זוג או בת זוג. לא, זה קול אם אתה בן 40, נשוי איתה 50 שנה. לא? אם כבר בן עושים... 40, נשוי איתה אם 50 עושים שנה. משהו זוגי, אפשר לעשות קרקוע זוגי לדעתי. לא, אבל אם לא, אתה- בלי אם- שם. לא, בלי שם. אם אמא שלך ואבא שלך עושים מקעקעים את השם, אני יכול להבין, כי הם לא, זה נשואים, פוק. הביאו ילדים, אז אחי. מה, זה פוק עדיין. אבל אם עכשיו, אתה בוחר לך אותה. לא, אם עכשיו גיא וגילי דופקים, אחי, זה דופק את גיא והוא דופק גילי, זה מוזר. אבא של ברדה עושה את זה. אבל זה את אשתו, יש... לא, עם- עושה את זה עם האקסיט שלו. זה מוזר. חרט אותה על היד, היא חרטה יואו. לו נראה לי. ואז הוא התחרט על זה באמצע, תוך כדי שהוא חורט אותו על היד. תעצרי, תודה. נו, צלקת. די, נו. השם שלה, משהו כזה. לא, סובג. זה היה פוק. אם אתה פוק, לא חבר'ה. בן אדם הרבה זמן. תשמע, אני חולה לוגיות הבד. רגע, אחרי זה. לצפות בסרט לבד בקולנוע. לדעתי, כול אחושרמוטה, קול, ביטחון מה רע? עצמי. קול. לפתוח ערוץ יוטיוב על החיים שלך. קול. קול פיינבורג. פיימור קינג של העולם. קול פיינבורג, אני גם רוצה. להציע נישואין בפומבי. קול. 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 קול תלוי איפה, אל תציעו בעזרא. אבל תציעו מי צריך נישואים בעזרא? לא, יש כאלה. תציעו לא. בנמל תל אביב, באיטליה, נרדי מתקשר. נרדי ישרוף את הפודקאסט עוד שבוע, אז אם אנחנו לא פה... שתדעו שזה שתדעו נרדי. זה אם נרדי. נגיד נעלמנו, אם נעלמנו זה נרדי. נרדי. הפרוטקשן של נרדי. לחגוג יום הולדת לעצמך שבוע שלם. יעני, כל יום אני עושה משהו לבד. קול. פוק.
מה פוק בזה? זה חמוד והכל, חבר'ה, אבל מה תעשה לבד שבוע? אם זה מתאים לו, תהיה החיים שלך, מה? פוק לדעתי, עדיף ללכת עם אמא. ללכת עם כפכפים בחורף, קול רצח. קול. קול. אם בא לך, מה? אם בא לך. אבל יש כאילו, סיטואציות כאלה של, כאילו אין לי בעיה מי שעושה את זה, זה נשמע סבבה. כאילו זה יכול לראות פוק אם יש גשם וזה ואתם עושים בשביל... לא, אם יש מבול זה פוק. אם יש כן. מבול, מה אתה אם הולך יש- מסביבים, אחי? כאילו מה להראות אתה- שאתה גנגסטר. לא יודע, מבחינתי זה קול גם. לך כמו בן אדם. לך כמו... אתה אימא שלו. אם עכשיו בגשם של החיים ומישהו הולך עם כפכפים, מה אתה עכשיו מתבאס לא, עליו? כן. אתה מתבאס עליו? אני מתבאס. אתה לא מכיר אותו. בטח עליו, מתבאס אחי. עליו. כן? יאללה, על מי תעשה פה את זה? כן. שים נעליים, שים נעליים. ואם הוא היה שם מגפיים המוגזמות האלה של האלה שקופצים על השלוליות. קול. קול. אלי, יש לי כאלה. יש לך כאלה? תהיה גבר חורף הבא, דופקים. לעבוד מהחוף בים. איך? איך? לעבוד מהחוף בים. כאילו טאבלט בים, לעבוד. אני אסביר את הסיטואציה. לא. אם אתם מנהלים ברמה גבוהה, לא. כן, אם תלוי אתם- איפה, ככה אתה שוכב עם מגבת ככה, או שאתה הולך לאיזה מסעדה על קו החוף. לא, בחוף. לא, זה סתם מוזר. אז אני אגיד מה אני חושב. אם אתה מנהל ברמה מאוד גבוהה, זה לפעמים מה שבא לך. אתה עושה מה שבא לך. אם אתה עכשיו ממוצע, אז כאילו, לא מגניב. מכיר זה לא מגניב. מה אתה חושב, איתי? וואלה, אם הייתי רואה עכשיו אדם ככה... הוא בנה בי כל אומווי. טוב, נראה לי קול. חושב שקול. לדבר עם החיית מחמד שלך כאילו היא אדם. קול אחושי. קול. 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 חייב. באחד. עזוב, שאלה אחרת, לדבר עם אחרת מחמד שלך כאילו זה סתם כלב. פוק, פוק. פוק. בוא לפה חמוד. כן. פוק. מקס כזה, זה לא... מקסי? מקסי, ראית איך עברי מדבר לחץ? זה הזוי. לא. לא, הוא דופק לו, תקשיב טוב, פעם אחת הוא שכח אותו בסנטד, עשו לו חץ. בוא. תעלה. כאילו זה בן אדם, אחי. אני גם. וואי, זה מעניין. לבקש ממישהו להוריד את הנעליים לפני שהוא נכנס הביתה. תלוי מתי. קול. לא, אם אמא שטפה עכשיו. קול. קול. אני אומר לך בדרך כלל שהיא משותפת את הבית, כל שנים 50. לא, אבל זה לא קול בגדול. זה פוק. זה פוק. אם מה, עכשיו אנחנו- אמא שנקטע מה, אנחנו והנעליים שלך סינים? מסריחות, מה, מה אנחנו אכפת לך לא סינים? נעליים? לא, ואם לבן אדם לא נעים בלי No נעליים? country אז תשאר עם גרביים. is my money. טמטום. מכירים את זה? כן. כן. ללבוש חליפה רשמית במסיבת אתה יודע שהיא החפשות. חברה של אחות של הברי? וואי, הזכרנו את הברי, זה 30 פעם היום בפודקאסט. שטיינברג פה לוהט. ללבוש חליפה רשמית במסיבת תחפושות. במסיבת תחפושות? קול. קול. הוא מתחפש לביזנס. פוק, כי אתם במסיבה, אתם תיקח לחו"ל, לא מגניב. זה קול רצח. לשתף את הפלייליסט שלך עם אנשים אחרים. קול. אתה יודע מה? לא. לחברים כן, לאנשים, כאילו לעלות נגיד לאינסטגרם שלך, לא מגניב. מי אתה? לא מגניב. לא מגניב, אחי. לא מגניב. לא מגניב. את מי זה מעניין, אחי? מה, תלבש שלך. תבין, נכון שיקה שיעבור. לא צריך. להצטלם, קצת יד. שקט. להצטלם כל יום בסלפי לארכיון אישי שלך. סתם, כל יום סלפי. מה אני עושה את זה? סבבה, קול. פוק. פוק. מה, לגלריה כאילו? ככה? סתם ככה, אחי, מה אתה דפוק? מה, אני אני... חושב לך סלפי, לראות את עצמך? לא, אבל... שמרה. שמרה, כן. כן, לא, אני לא דופק סלפי ככה באמצע היום. אמרת לא, שכן. אני דופק עם חברים אבל. חברים. אתה יודע, שיהיה תמונות. או אם אני אחרי אימון בחדר כושר, אני יכול להגיע למראה, לדפוק את זה. איזה- לעצמי, לא מעלה את זה לשום מקום. אני כן אבל אומר, נגיד אם אני עכשיו מסתובב בתל אביב או משהו, עם חבר'ה במקומות יפים כזה מצחיקים, אני אומר לחבר'ה, קח קצת, עשה לי תמונה. כן, אתה מת על זה, אבל וואי. שעשה תמונה כאילו פוסט. אוקיי, עכשיו שחידדת לי מה אתה אומר פוק. קול. איך זה, לא, לשבת ככה בחדר סתם ולעשות תמונה? זה פוק. להכין ארוחת ערב שראיתם בטיקטוק. קול, מה יש לך? הכי קול בעולם. אמרת להכין ארוחת ערב, קול. ברגע שאמרת להכין ארוחת ערב, לא משנה מה תוסיף, זה קול. ברגע שאמרת להכין, זה קול. זה מגניבים יותר. מה יש לך? אתה יודע איזה טבחים אנחנו? זה הכי נוציא את הקופסאות זה הכי שיש לנו צחי במקרר? במדינה. לקום מוקדם במיוחד, שאלה אחרונה. לקום מוקדם במיוחד רק כדי לראות את הזריחה. קול. לא קול. מה לא קול? ניטה, איזה סאקי אתה. שהיה מאוחר, אחי. תראה, תעשה לילה לבן, תראה זריחה, לך לישון. לא, זה סבבה לדעתי. אתה יודע, כזה לעבוד בבוקר עם האלה שעובדים עם לפטופ, כזה לעבוד עם הזריחה, לקום ב-6 אחרי קפה, ואחרי ששטפת את המים עם קרח. אתה מכיר את ההוא שדופק ככה? כן, אשטן הוד. איך? כן, כן, איך אתה תמיד יודע שמות של ההזויים האלה? מת על זה. טוב, חבר'ה, אשטן הור. סיימנו את המשחק האחרון.
בין לבין. אתה יודע, ישבנו פה, חשבנו, אמרנו, בוא'נה, איזה נושא יש על דרם שהוא ממש טוב בו. נו. ולא... מה? כאילו, אתה בן אדם שטוב בהכל, אבל לא... אין לך משהו שאתה מצטיין בו. זהו אמר. לא, במה? אני חושב ש... קח את הטלפון. אני חושב שהוא... קודם כל הוא יודע לגלוש. הוא ספורטאי. לא, גלישה, אבל על גלישה לא ידענו למה לדבר איתך, כי אנחנו לא גולשים. אבל מה זאת אומרת? כאילו, אתה יודע, גלישה. איפה היית השבוע דרם? איפה היית שבוע? במדינת ישראל. וואו, אחד גליל. יפה, איך היה? בכיף חיים, היה באמת חוויה מטורפת. כמה? יקר מאוד, אבל חברים, יקר מאוד מאוד מאוד. לשעה. 380 שקל לשעה זה הרבה מאוד כסף. וואו, מה, זה מלא. אבל זו חוויה שאתה לא יכול להשיג בשום מקום אחר. אני גלשתי פעם אחת על גלשן כזה, שהוא על גבול כאילו על גבול איך קוראים לזה שעושים ככה? סף. סף, על גבול הסף, כאילו. גם אני זוכר, אתה יודע, היה גלים כאלה גדולים וזה. אני זוכר אותי מנסה, תקשיב טוב, זה להרים לי את המכות. כל גל בא והעיף לי אותו אחורה. זה גלשן הכי יותר... אחי, פעם אחת הוא עף לי לפנים וזה, עזוב, אני שוחה איתו, ותמיד, תקשיב טוב, גולשים לידי ילדים קטנים, והם מסתכלים עליי במבטים, כאילו זה מינימום, אני איזה פשוט עם. אתה מכיר את הסדרות האלה שיש לו פשוטי עם? ככה הרגשתי, הכי קטני. הפשוט עם של הים. של החוף. כאילו הם מסתכלים על איך, מה זה הפשוט עם הזה, מה הוא עושה לנו בים? איך הוא נכנס לאזור הזה? משהו הזוי, אחי, הם בני זונות. מהזאתות, רגע, אני שונא את כל מי שגולש. גם אותו? הרבה גולשים, אחי, קצת... יש גולשים חרא. סנובים כאלה. לא, הם היו בני זונות. אני לא אשכח את המבטים האלה, אחי, זה עד היום חמוד לי בלב. בטח, אחי. אתה רוצה סינזור לפנים? אני חושב איך להיות פסיכולוג. אני לא חושב בלילה, אני רואה את המבטים שלהם. די, גולשים אתם סבבה. רק אל תציקו. ראיתם משחקי הכס? לא. חבר'ה, אנחנו עוד שנייה מסיימים, אבל בואו נדבר קצת סתמי. שטיינברג, מה התחלת לראות? אני ושטיינברג דיברנו על סדרות. אמרתי לו, הוא שאל אותי, תגיד, ראית משחקי הכס? אמרתי לו, לא, אבל אני רואה ויקינגים. וואי. ראיתי ויקינגים. תקשיב, יש קטע במשחקי הכס, אתם תוכלו להסביר. כולם אומרים סדרה טובה, אבל היה שם קטע שאני לא הבנתי איך להתחבר לה בניינית. יש שם איזה אחד קוראים לו ג'פרי. אוקיי. הוא בן 13. זה הנעל. עכשיו, המלכה עבדה עליהם, כאילו, מישהו אחר היה אמור להיות, כאילו, ג'פרי זה אמור להיות המלך שהוא יגדל. אוקיי. אבל היא לא רצתה שהבן אדם שאמור להיות המלך אחד שהוא יגדל, כי הוא יודע עליה דברים, והצליחה להרים על כל הממלכה, אנשים בני 70-80, שזה סבבה שהמלך שלהם יהיה בן 13. כמו הכלב. זה הכי לא תסליחי, זה בול כמו הכלב, אחי, זה הכי לא תסריטה, באמצע הסדרה, והמלך אתה רואה, בן 13? המלך בן 13, אחי. למה? והוא צועק, אתה רואה אותו צועק שם, תהרגו אותו, תהרגו אותו. הבן של מי הוא אבל? והם מקשיבים לו, הם באים להרוג אנשים, אחי, ילד בן 13. הבן של מי הוא אבל בסדרה? לא, הוא הבן של המלך, אבל המלך כתב שהוא לא רוצה שהוא יהיה המלך, כי הוא ילד קטן. הוא נתן מישהו אחר שהוא החבר הכי טוב שלו, אבל זה תמיד ככה, מה לעשות? שיהיה המלך עד שהילד יגדל. הקטע שהיה הבן אדם שאמור להיות המלך בעיקרון, לא, הוא יודע על המלכה דברים מטורפים, על דברים רעים שעשתה. אז המלכה שכנעה אינטרס. אז המלכה עם האינטרס עשתה שם את המולות וזה, וגרמה שהילד שלה בכל זאת יהיה המלך. למה היא שוכבת עם אח שלה וזה, עזבו. מה? כן, זין. האח שלה מזיין אותה. זין, איזה... כן. תקשיבו טוב, אבל משחקי הכס זה חובה לראות את זה, מה? חובה, אני לא אבל ראיתי. בסדרה כאילו 90% פורנו. בעיקר לי, אחי. לא, אומרים אחי שזו הסדרה הכי טובה בעולם. לא, סדרה טובה. אני מציע לראות חליפות. בעולם. חליפות אני ווייקינג. מציע לראות וואן פיס. סוץ זה לפעמים קצת משעמם, אבל זה צחוקים של החיים. איך? סוץ. למה? מה רע לא בסוץ? ראיתי. מה ראית? פרק וחצי? מה פתאום? זה- ראיתי 3 עונות. אני ראיתי 9 עונות. 3 עונות. 9 עונות? אחי, 9 עונות שכל פרק אחר דבר. חבר'ה, כן. רק סיפור אחר של איזה משהו. התחלתי לראות את הסדרה. 9 עונות, רגע, זה כמו בובספוק כזה, שכל פרק זה משהו אחר? לא, הכל אותו חרא. אחי, כל פרק בסך הכל זה... יש את ארווי ספקטור, יש יש את ארווי ספקטור שזה העורך דין הכי טוב בעיר, הכי בניו טוב יורק. שמוציא כל בן אדם מכל דבר. בן לא, אדם אבל רצח, באמת, כזה. בקלאס, בקלאס. בקלאס. 9 עונות, אחי, כל פרק הוא מוציא בן אדם. בא עם מצמחים, בום. רגע, הוא לא נפל? אין לו מידע? ויש את- אולי יש מידע, אבל הפרק הבא הוא חוזר. ויש את מייק רוס, שהוא המתלמד שלו, שאין לו תעודת עורכי דין. 9 עונות הוא רק לומד ממנו. לא, 9 עונות, הוא רק תלמיד. לא, הוא כאילו נהיה כמוהו, בלי תעודה. זה הקטע. אבל מה זה עוזר? סדרה מצחיקה. הקטע, ש... 9 עונות, הוא רק לא אשתו של מדבר. הנסיך של אנגליה, משחקת את משחקת חברה שם, שלו. כן, משחקת את חברה של המתלמד, נו. והיה להם סצנה, אני זוכר באיזה עונה ראשונה, שנייה, שנייה ראשונה, נו. היה להם סצנה של זה. של פיגוזים. כן. והיא
אבל זה היה לפני, זה היה לפני. כן. כן, זה היה לפני. היא נשואה לנסיך אנגליה. הרי. אבל ברמה, נגיד במשחקי הכס, מי שראה משחקי סצנה הכס, לא במקום. סצנה, במשחקי הכס, תקשיב, משחקי הכס, דרם כאן. כל סצנה, מי שראה משחקי הכס יודע שזה פורנו. אתה רואה לה הייתי הכל, הייתי מאוד בתקופה. אבל גם אני. ברמה שראו לה הכל, כי בשחקי הכס רואים הכל. לא. ראו. לא מגזימים שם כמו במשחק. לא מגזימים. לא, משחקי הכס מקסימים של החיים, אבל כאילו. אחי, אתה נכנס רגע למה שאני אומר לך? לא, אני מבין מה אתה אומר, כאילו המעמד שלה זה לא מתאים. המעמד שלה זה לא מתאים, כן, רמסו אותה. די. סצנה באמת זה מתאים. וואי, איזה ענק. ענק. וואי, תשמע, יש מלא סדרות טובות, נגיד הספור לא ראיתי. גם אני לא. מה, ראיתי אולי שתי אני- פרקים. אין לי כוח לראות, אני שונא סדרות אני ישראליות. לא גם ראיתי אני. לא ראיתי הבורר. גם אני. הבורר אני ראיתי, אבל הבורר סדרה לא טובה, ראיתי חייב גם. לראות. סדרות ישראליות אני לא כל כך אוהב. אני חולה על סדרות. אני גם לא כזה אוהב סדרות זה הסדרות ישראליות. הכי טובות בעולם, לפי דעתי. במיוחד הסדרות הישנות האלה, כל הספור ואלה, אני לא סובל. נגיד זגורי אימפריה נגיד ראיתי. זה גורי אימפריה. אז זגורי אימפריה ראיתי, אבל זה לא סדרה טובה. לא, מצחיק. אני אומר לך את האמת, זה לא סדרה טובה. הספור נורא נהניתי. וואלה, סדרה מדהימה. כולם אומרים שהיא הכי טובה בארץ. אני לא יודע אם הכי טובה בארץ, כי אני אוהב את הסדרות החדשות הישראליות, את הראש שלהם. אבל דפוק. הספור אתה חייב לראות, וגם אתה. אתה, אם אתה אומר שראית שני פרקים ולא נהנית, אז... אתה מטומטם. אני הבורר ראיתי פרק 2, די. הבורר זו הסדרה הישראלית היחידה שאהבתי, כל השאר גם משעמם. טוב חבר'ה, נסכם? סכם לנו! מה היה פה סכם היום? לנו! מה היה פה היום עם ספיישל 207? למה אנחנו השעה? עוד מעט, ממש עוד מעט. כמה? עכשיו אנחנו אני שתיים... אעשה כמו, כולם נכנסו ככה, אני גם רוצה. 56 דקות. חבר'ה, אני יודע מתי, בלי לראות את הזמן. חבר'ה, אנחנו נסכם. מה היה פה? היה פה כושר קרבי, היה פה מליה, מה היה פה? סדרות, סדרות, שאלות, צחוקים. פוקו פוק. קופ, פוקו פוק. כולו פוק. היה 60 שניות על דרם כרגיל, והכנסנו משחק חדש. אמת או קרה או שקר? לא קרה? קרה או לא קרה או לא קרה, האמת קרה? השקר. קרה או לא קרה עם איתי דרם? בין לבין. חבר'ה, היה פה ספיישל 207, פרק מעולה. לדעתי הפרק הכי חזק שהיה פה, עד כה. עד כה. פרק עמוק. פרק עמוק. גם עמוק, גם לא, מצחיק. גם פרק כללי, כאילו גם בין, כאילו שאר הפרקים הקודמים, היית צריך להיות ממש חלק מהשכבה. מהחברים הקרובים שלנו, לא, חלק מהשכבה בשביל כן. להבין על מה הדיבור. כן, כאילו אתה צריך להבין את השמות, כי דיברו פה אישי. לא היינו צריכים להבין כלום. אולי בגלל זה גם קיבלנו הרבה תביעות, כי היינו יותר מדי, תקשיב טוב. חבר'ה, לא לתבוע אותנו. לא לתבוע לא אותנו. אותנו, לא עלינו. נגמר. זה לא לא, במקום. לא מעניין אותנו מה היה, מה לא היה. את הפודקאסט אנחנו לא מורידים יותר, ניתאי עשה טעות. אוקיי, הוא נפל ללחץ, הוריד את הפרק הראשון. חבר'ה, לא נפלתם. מה לא צנזרת? תקשיב, אמרנו את האות הראשונה, הזמן שלי, תקשיב. צונזר. זה צונזר. עכשיו, אחרי הצנזור. צנזור. אפשר לעשות זהו, מעכשיו ניתאי תסגור את הדודו. רגע. חבר'ה, פרק הבא, וואי. ספיישל שנת שירות מכינה. מכינה עם ירדן שושני. ויובל, לא יובל, גיא נבו. חבר'ה, מעניין לאללה. ספיישל מכינות שנות שירות. בין לבין, ספיישל 207. עם איתי דרם! יאללה פה. אני לא באתי לברבר, אני לא עוד משורר, רק רוצה שתטהר. אז תטהר לי את הלב. אז תטהר לי את הלב, אני לא מכיר רופא אחר. אני לא באתי לברבר, אני לא עוד משורר, רק רוצה שתטהר. אז תטהר לי את הלב.